טוב, אז אחרי בזה שלא היה פה פרק, רציתי לחזור לעשות את זה. אני קודם כל מאוד אוהב את הקונספט של היוטיוב, כאילו של הפודקאסט הזה ספציפית, כי אני פשוט בא ומשתף פה תובנות שעולות לי כזה מהיום יום, מיינדפאקים כזה שעולים לי תוך כדי העשייה והכל, ואני חושב שהרבה אנשים יכולים להזדהות איתם או לקבל מזה ערך. אז אני ממש אוהב את הקונספט של היוטיוב, אני משתדל להתמיד בו, לא תמיד מצליח לי. אני כן באינסטגרם מאוד פעיל, אבל ביוטיוב זה משהו שאני עובד עליו, אבל בסדר, זה כאילו עדיף משהו כזה מכלום. לפני שאני אתחיל לדבר על הפרק, אז קודם כל אני אגיד שאני קצת מצונן, אז סליחה על הכל, כמזגנים פשוט בקיץ הזה גמור עליי. וזהו, בואו נצא לשאר לנושא של הפרק. אז אני רוצה לדבר איתכם היום על סביבה. סביבה זה אחד מהדברים שחטפתי ממש מיינדפאק בזמן האחרון, של כמה זה פקטור משמעותי בחיים שלנו, וכמה זה דבר לא מודע שמשפיע על ההתקדמות שלנו בחיים, על ההצלחה שלנו בחיים, ואנחנו צריכים יותר לשים דגש על מי האנשים שמקיפים אותנו. עכשיו זה נשמע קצת כמו סיסמת התפתחות אישית, שאנשים כבר בטח מאוס כבר לשמוע, וכאילו מדברים על זה מלא סביבה, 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 איך מוצאים סביבה, או תקיף את עצמך באנשים שאתה רוצה, ואתה ממוצע של 5 האנשים שהכי קרובים אליך. כאילו יש הרבה דברים שאימרות על סביבה בעולם ההתפתחות האישית, אבל אני רוצה לדבר על זה מהזווית שלי, מאיך שאני חווה את זה ממש לאחרונה. כי לאחרונה שמתי לב שאני די נמצא בכמה חבורות של חברים, כי יש לי חברים מהבית שגדלתי איתם, שכזה בית ספר, תיכון, כזה, שגרים איתי באותה שכונה והכל. יש לי את החברים מהצבא, שזה חברים שהכרתי בטירונות, והם כאילו המשיכו איתי, וזה כזה חבורה שהתפתחה לה עם עוד אנשים שהצטרפו תוך כדי, שזה גם חבורה מספר 2. יש לי חבורה נוספת, שזה חבורה יותר של חבר'ה יזמים כזה, וחבר'ה שהם בעלי עסקים, אותם שאיפות, אותה לבל כזה כמוני, שאנחנו גם כזה מפרים אחד לשני, יש כאלה שיותר מתקדמים, יש כאלה שפחות, אבל זה כזה החבורה השלישית. ובעצם יש לי 3 חברות מרכזיות, יש לי גם אנשים בודדים כזה שאני פוגש, נגיד כמו רועי שאני עובד איתו, ועוד כל מיני חבר'ה שכאילו נפגש איתם, אבל פחות לעתים תכופות. ושמתי לב שקצת יוצא מצב שבכל הסביבה שאני נמצא בה, אני מרגיש שקצת הערך שלי משתנה בתוך הסביבה. זאת אומרת שאני יכול להיות נגיד בסביבה עם חברים מהבית, ולהרגיש כאילו, וואלה, לא כזה בן אדם חד בחדר. כאילו, כשאני אומר לא חד בחדר, זה כאילו, אני שם לב שאני יושב איתם נגיד בשיחות, והרבה פעמים לא מוצא כל כך מה לדבר, או לא מוצא נושא שיחה משותפים. ונגיד אם עכשיו מדברים על איזשהו נושא מסוים, אז כאילו ישר יש איזשהו לי התנגדות למה שהם אומרים. סתם למשל, היה לנו ויכוח לא מזמן על כזה, על הצלחה וכזה, איך עושים כסף והכל. ואחד מהדברים שעלו שם זה שהצלחה זה רק מזל. כאילו זה משפט שעלה שם מצד החברים. ואני כבן אדם שקצת יותר התפתחות אישית וייב ויותר מהעולמות האלה, זה שומע משפט כזה, והוא מתחיל להתחרפן, כאילו הוא מתחיל לקבל חלחלה בגוף, כאילו הוא לא יכול באמת לקבל את המשפט הזה ולתת לו לעבור לידו, אז הוא מתחיל להתווכח. ואז שמתי לב שממש עם החבורה הזאת, מה שקורה, זה שאו שאני מוצא את עצמי שם הרבה פעמים בוויכוחים, או שאני מוצא את עצמי שותק ולא אומר כלום. עכשיו, למה התחלתי להסביר את זה? כי באמת שמתי לב שהסביבה הזאת, של החברים נגיד מהבית, זה סביבה של אנשים שלא באמת מעריכים את הפעולות שלי, את מה שאני עושה, את ההישגים שלי, כאילו הם הרבה מאוד פעמים צינים כלפי הדרך שלי, כאילו הם לא מאמינים בה, הם חושבים שזה לא רציני, שזה לא יעבוד, כאילו יש המון זלזול וציניות בצד הסביבה הזאת, וזה מה שגורם לי הרבה פעמים להרגיש נבול שם, שזה כאילו צד אחד של המטבע, של כאילו נקרא לזה של הסקאלה. קחו את הצד השני, קחו את החברים שלי שהם יותר חברה כזה, שחבר'ה כמו שאמרתי שהם יזמים כאלה, בעלי עסקים שהם מאוד בשאיפות שלי וכזה, קחו אותי לשמה, כאילו אני פורח, כאילו אני יוצא איתם וממש נהנה, כאילו יש שיחות עמוקות, מדברים, יש ויכוחים, אבל זה ויכוחים כאילו, זה כמו שיש בדת, כאילו לא זוכר איך קוראים לזה, בתלמוד נראה לי, כאילו בתלמוד ממש מדברים על זה שיש כאילו דיבורים, התפלפלויות, זה נקרא, כאילו שזה ויכוחים לשם שמיים, כאילו שזה ויכוחים שהם מחדדים יותר את האמונה וכזה, אז זה מסוג הוויכוחים שיש לי עם החברים האלה, שכאילו, אנחנו כן מדברים על הדברים ולפעמים מתווכחים, אבל זה, כאילו יש בזה ערך בוויכוח, זה לא ויכוח של חד צדדי, או שכאילו, שהוא מאוד רגשי כזה, או מומנה מאגו, לצורך הדוגמה. אז כאילו שמתי לב שיש את הסביבה הזאת, ששם באמת אני פורח, כאילו יוצא עם אנרגיות, יכול להישאר עד 2 בלילה, כאילו עם חברים, עד 5, לא לישון, כי היינו לא בזמן בווילה, וכאילו,
אני זוכר שראיתי שם שכאילו, בוא אנחנו לא נמאס לנו אחד מהשני. וכאילו זה היה לי מטורף, הדיסוננס הזה, שהוא פתאום כזה, זה קאבי, השיקוף הזה של, בוא איך זה שיש לך חבורה של חברים שהם מצד אחד, אתה מרגיש בהם ככה, ויש לך חבורה אחרת שאתה מרגיש בהם ככה. כאילו, מה ההבדל? ואז שהתחלתי לחקור את זה, ולהבין שוואלה, זה קשור לאנשים, כאילו זה קשור למה שהאנשים מעריכים. ופתאום כזה שקצת נפל לי הסימון הזה של, וואלה, יש אנשים שונים בעולם, כל אחד מעריך משהו אחר. אם נגיד חברים מהבית, הם כולם שם רובם סטודנטים ועושים תואר, אז אם הם מעריכים את העולם הזה של התארים, איפה בן שפותח עסקים ושרוצה כאילו לפרוץ בגדול ולהיות בחסר ודאות ולקחת סיכונים ולאמר על עצמו כזה ולהגשים את עצמו, איך הוא יכול להתאים לסביבה כזאת, וזה אפילו לקח אותי שלב קדימה, ששמתי לב שגם במשפחה המורחבת שלי, שגם במשפחה שלי, כאילו נדבר על נגיד, כאילו משפחה, אני לא אגיד ספציפי, אבל אני אגיד משפחה, ובעצם מה שקורה שם זה בדיוק אותו דבר, כאילו עצם זה שאני היום בן 25, ואני לא בדרך לעשות תואר, או אין לי תואר, או אין לי איזה מקצוע בטוח, גם שם כביכול, אם מסתכלים על זה קצת סטטוס חברתית, הסטטוס שישר מתחיל נמוך, כי כאילו אני לא מוערך על ידי הסביבה, כאילו אני לא עומד בערכים של הסביבה. וזה כאילו, פתאום משהו שקלטתי, שכאילו על האנשים סביבי, שצריך לשים לב פשוט עם איזה אנשים אתה מתמקם, ואתה רוצה שזה יהיה אנשים שבסוף מעריכים גם את מה שלך חשוב ומה שאתה שואף אליו, כאילו שהם תואמים לדרך שלך, נגיד כמו החברים היזמים. וזה כזה משהו ששמתי לב אליו, שפשוט אני אומר, בונה, כאילו, איך לא שמתי לב לזה עד עכשיו? כאילו, איך לא שמתי לב לזה שיש לי חברים, שאשכרה הם אלה שבאיזשהו מקום מחבלים לי בהצלחה, ואני לא שם לב לזה, כאילו, אני לא מודע לזה, אני לא חשבתי על זה אף פעם, כאילו, בסוף אמרתי, בונה, זה החברים הכי טובים שלי שגדלתי איתם, זה משפחה שלי, כאילו, אני אומר, מה, הם באמת לרעתי, כאילו שגם אני שמעתי את הסיסמאות האלה של ההתפתחות האישית של כאילו, תקיף את עצמך מהאנשים שדומים לך, אמרתי מה, אבל זה חברים מהבית, כאילו אני לא ארצה להיפרד מהם אף פעם, ומהמשפחה שלי גם, אבל פתאום אני מבין שוואלה, זה ממש פקטור, כי כאילו, תחשבו על זה שאתה עכשיו יכול נגיד לעשות איזשהו מהלך, למשל אני השקתי את הקהילה שלי של יוצאים מהלופ, מי שרוצה לשמוע על זה, יש את זה באינסטגרם, תחשבו על זה שאם אני השקתי דבר כזה, אני יכול לעשות את זה וזה צעד סופר הפחיד אותי, סופר פחדתי ממנו, סופר הייתי גאה אחרי שעשיתי אותו, ואני יכול לקחת לחבורה הזו של החברים, ואף אחד לא יעריך את זה, כאילו אף אחד לא יגיד לי שזה לא היה וואו, זה לא היה כזה מטורף, זה כאילו, אף אחד לא היה מעריך את זה, אפילו זה לא בקטע של לפרגן, זה בקטע של, אפילו לא היה לזה הערכה, ותחשבו על זה שכאילו אתה יכול להיות במקום, שעשית משהו מטורף, ואנשים לא מעריכים את זה, וזה סתם אחרי זה פוגע עליך, כי אתה חושב שזה קשור אליך, אתה חושב שאתה גרוע, אתה חושב שאתה לא מתאים, שאתה לא בכיוון, או שכאילו באמת אתה עושה מזה יותר ממה שזה. וזה פשוט שיקף לי כמה פעמים, כמה חשוב זה להקיף את עצמך באנשים שהם אותם שאיפות כמוך, רוצים להגיע לאותו מקום, וזה לא מתוך בריחה, זה מתוך בחירה. נקרא לזה ככה, זה ממש בחירה של אני רוצה את התקדמות האישית שלי לפני הכל, וחלק מזה אני מבין שהסביבה שלי משפיעה על זה, ולכן את רוב הזמן העיקרי שלי אני אמקד באנשים שדומים לי. זה לא אומר שאני צריך לנתק עכשיו קשר עם כל החברים מהבית, ואני צריך לשכוח אותם, למשפחה ולדבר איתם, לא. זה, אני אהיה איתם בקשר, פשוט המינון צריך לרדת משמעותית, וכאילו הסביבה המרכזית שלי, היא צריכה להיות כזאת שתואמת לשאיפות שלי ולמטרות שלי, ואנשים שמעריכים את מה שאני עושה ביום יום, וככה בעצם אני חושב שאפשר להגיע למטרות הרבה יותר מהר, וגם להתקדם הרבה יותר בחיים, כי זה נותן מוטיבציה, נותן דרייב, זה נותן, כאילו אתה מרגיש שיש לך סוג של כתף תומכת, של מישהו שדוחף אותך במילא במסע הבודד הזה, וזהו, וזה לדעתי המסקנה, פשוט תשימו לב לאנשים שאתם מקיפים סביבכם, תראו שהם באמת אנשים שדומים לכם בשאיפות, שהם רוצים להגיע לאותם מקומות, תבררו, זה אפילו לדעתי מתבטא גם בפן של זוגיות, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי יש פה אלמנטים בזוגיות שהם, אתם יודעים, יש את הרומנטיקה והאינטימיות והכל, אבל לדעתי גם בת זוג, היא צריכה להיות באיזשהו מקום מישהי שיודעת להעריך את מה שאתה עושה, וזהו, זה בגדול. אז תבחרו את האנשים שלכם שוב בקבידה, זהו, זה מה שאני מסקר, ותעקבו פה ביוטיוב או באינסטגרם, ותגיבו לי, תגידו לי מה אתם חושבים על הפרקים, ואם אתם רוצים שאני אשפר משהו והכל.